לדעתי מערכת קרדיף רוצה נקמה ספורטיבית על ההפסד בסיבוב הראשון. זה מתחיל טוב כאשר סילבה מוצא את ג'קו אחרי שהוא מקבל כדור מכל הרוב, וג'קו אמנם ביתה לא חזקה אבל כובש את השער המאה של הסיטי העונה. מקנאוטון מגיע לכדור רק אחרי שובר את הקו. מהצד השני קרדיף לא מתייאש את נון, שמתגלה היום בהחלט כשחקן שלא לחינם מקבל מסולשר את הבמה, הובא שער מצוין כאשר הוא מקבל כדור מגונרסון, מטעה את קומפני ומכניע גם את הר. סיטי מהר מאוד חוזרת כאשר ג'קו מקבל כדור מתורה, מורץ, רואה את נאבס, אבל מי שמעביר לנאבס את הכדור בסופו של דבר קולקר. נאבס מנצל את הכדור הזה ושולח את הכדור לרשת של מרשל ומעלה את סיטי ל-2-1 במחצית. מחצית שנייה, שוב יאיה טורי עם פריצה נהדרת, מסירה כפולה עם אגוארו שהחליף את נגרדו ועושה מזה 3-1 בכדור שטוח וחזק. מרשל כמובן לא יכול להגיד. סיטי ממשיכה, נצא לפגוש שערים נוספים, שוב טורי עם כדור עומק מצוין לאגוארו. אגוארו מטעה פעם אחת את קולקר, פעם שנייה שולח את הכדור לרשת ועושה 4-1, פעם ה-12 שסיטי כובשת 4 שערים ויותר במשחק ליגה. אבל זה עדיין לא נגמר, בתוספת הזמן קרן, כאשר פרייזר קמבל שיודע לכבוש מול הסיטי כבש 2 בסיבוב הראשון, כובש מכבוש.